הילדה המציקה הזאת שתפסיק לצלם, מפגרת כזאת. היא קרובה ל-22, נראה תינוקת בת שנתיים, חופרת בלי הפסקה, חשה מצחיקה. נה נה נה, נה נה נה, מיכל מצוב עשתו, מה מה מה, מה מה מה, אני כבר לא רשום, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה. מה? יש לך משקפיים מכוערים, את האיפור שלך? צריך להחרים, כולך נונית מגעילה, אין הערוץ שלך נפילה. איכס, מה את מעתיקה? כל סרטון רק מזיקה. נה נה נה, נה נה נה, מיכל מצוב עשתו, מה מה מה, מה מה מה, אני כבר לא רשום, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה. גם עדיין כל מעצבן מההומור שלך אני מתעצבן, את לא ביוטרית אמיתית, בחיים לא תהיה שחקנית, היא בטוח ממוסחרת, שטויות רק מדברת. נה נה נה, נה נה נה, מיכל מצוב עשתו, מה מה מה, מה מה מה, אני כבר לא רשום, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה. מה? תצנזרי את המילים שלך בסרטונים, ישכחו ממך. בעוד כמה שנים. נה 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 נה, מיכל מצוב עשתו, מה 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 מה, אני כבר לא רשום, מה מה מה, מה מה מה, מיכל מצוב עשתו, מה מה מה, מה מה מה, אני כבר לא רשום, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה, מה מה מה. מה? טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. מי שלא יודע, האתגר הזה בעצם מגיע מחול. יוטיובר בשם ניגה היגה המציא אותו, וחשבתי למה לא להביא אותו לארץ. אני מאוד אוהבת את המסר שמאחורי זה, שבעצם אנשים כל הזמן שופטים אחד את השני ויורדים אחד על השני. בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפני כן, להסתכל על עצמנו ולהבין שאנחנו לא מושלמים ובעצם לרדת על עצמנו. לפעמים אנחנו גם צריכים לצחוק על עצמנו. בוא ניתן לתגובות השליליות מה שהם רוצים. אני ממש אשמח אם גם אתם תעשו את האתגר הזה, אז אני מאתגרת אתכם, ואני גם מאתגרת כמה יוטיוברים שאני ממש ארצה לראות אותם עושים את זה, שאלו גיא טיווי, ביוטי אקס ולוג סטייל, הדובים, אנדר ושחר סויקיס. אז נראה אתכם עושים את זה, או שלא, אם לא תעשו את זה, זה יהיה פדיחה. תכלס, אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים, לא חייב לעשות את זה בשירה, אפשר גם בבלוג, סתם לדבר על עצמכם, לא יודעת, אתם יצירתיים יותר ממני. בכל מקרה, אם אתם לא רשומים לערוץ, תירשמו על ידי לחיצה על הכפתור האדום. ואני אשמח, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק, וכן, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!